ועדיין באולפנינו בירושלים מצויה טליה בירקן, שהיא מחברת הספר מכתבים אל המלאך שלי. טליה בירקן היא אם לילד בעל לקות בוויסות החושי שלו, והיא כתבה את הספר הזה אליו. ערב טוב לך. ערב טוב. מה בעצם הבעיה הרפואית של הילד? בעצם לקות בוויסות חושי, מצב שבו ילד לא מאבד נכון את המידע שהוא מקבל מהחושים, ואז ההתנהגות שלו לא הולמת את המציאות. או יותר מזה, בעצם הוא מקבל מידע, בוא נגיד כוזב או מעוות לגבי המציאות. החושים מגדילים מדי או מקטינים מדי את המציאות, ואז ההתנהגות שלו היא, שוב, התנהגות לא נורמטיבית ביחס למציאות. צריך רק, באחד מהקטעים בספר, את מתארת שאור תופס למשל את מהותו של חתול באופן מאיים. כן, זאת אומרת, הוא רואה חתול, ובראש שלו הוא בעצם רואה אריה. כן, והוא נבהל, הוא נכנס לסטרס גדול יותר, וככה לגבי תופעות שונות בחיים בעצם. ספרי. כן. ספרי לנו רגע על חייך, את אם לשניים. נכון. אם לשניים, כשנולדה ילדה, ילדה רגילה, אם אפשר לקרוא לרגילה, ונולד ילד אחר כך שגיליתי בגיל לשמחתי צעיר מאוד, 2 בערך, שיש לו קושי, ובעצם גייסתי, רתמתי את כל יכולותיי כדי לתמוך, לעזור לו, כדי שאוכל לממש את חייו בצורה מלאה. ואיך מטפלים בלקות הזאת? אז באמת שאני עובדת עם ילדים, משפחות סביב הנושא הזה, אני מתייחסת לאדם בצורה הוליסטית, גם לחלק הפיזי שלו, פעילות פיזית עולמת שבעצם עוזרת לאיזון הפיזי, גם החלק הפילוסופי, הדיוני, זאת אומרת ליצור, אני קוראת לזה GPS מנטלי, של בעצם הבנת המושגים, הערכים של העולם, גם החלק הרגשי של אהבה והאכלה של הילד, והחלק הרוחני, כן? צריך להגיד, הספר הזה מתאר מכתבים שאת כותבת לאור, אחר כך גם הסבר בעצם, הסבר שלך על מה קורה לו, כדי להכניס את הקורא לתוך הווי חייו. מאיפה זה נולד? רק רגע, סליחה, קודם כל, אור כותב את המכתבים ולא אני. זה ילד בן 8, שבעצם ניסיתי להיכנס לראש שלו, והוא בעצמו כותב את המכתבים, הוא מתבונן על חייו מגיל 2-3, ומספר על סיפור חייו. מבחינתי זה היה סיכום תקופה של עבודה עם הבן שלי, של הסתכלות ולהגיד, וואו, עברנו תהליך, הילד הצליח להיכנס לכיתה א' רגילה, השגנו הישג, וחשוב לי להגיד את זה כדי שאנשים יצאו מהארון בנושא הזה, בעצם לא יתביישו ויבינו שכל אחד מאיתנו יש לו את הקשיים שלו, אבל ספציפית ללקות הזאת, כן. ומה הצפי לגבי המשך חייו וסוג חייו? איזה סוג של חיים הוא ינהל בעוד 6 שנים, בעוד 16 שנים, בעוד 26 שנים? טוב, אז תלוי בו, תלוי בי ותלוי בסביבה שלו, כמו כל אחד מאיתנו. אני מבחינתי אהיה בשבילו תמיד בצורה מלאה. אני מאמינה שהוא קיבל עכשיו כלים ועמוד שדרה כדי להיות בוגר ומבין את המציאות ולפעול בצורה טובה יותר. ואני מקווה שגם תיקון עולם יקרה, זאת אומרת שהסביבה תהיה יותר סובלנית ומקבלת ומכילה, ואז כולנו נוכל להרגיש טוב יותר בתוך הזה, אבל זה לא יעבור לגמרי, אף פעם. זאת אומרת, זה משהו שכנראה... האם לדעתך, אמרת לצאת מהארון, האם לדעתך הלקות הזאת, התפיסה החושית הלקויה, היא נניח נחשבת ליותר בושה, או יותר בעייתית, או יותר משהו שמחביאים אותו, מאשר אין סוף לקויות אחרות שהיום הפכו לדבר שאין בעיה לדבר עליו? אני חושבת שתראה, יש כל דבר שהוא פריצת דרך, שלא כל כך מכירים אותו, ואחר כך הוא הופך להיות נורמטיבי. הנושא של בעיות קשב וריכוז, פעם פחדו לדבר עליו, ועשו על זה סרטים ותחקירים וככה. היום הנושא של לקות וויסות חושי, כשאני מדברת על זה, אז פתאום כל אחד אומר, יש לי ילד כזה, יש לי נכדה כזאת, יש לי ככה. זאת אומרת, זה משהו שאולי 10-15% מהילדים חווים, חיים אותו, ולא מספיק אנשים מוכנים לדבר עליו בזמן אמת, היום. לחשוף אותו, אני חושבת שזה מאוד חשוב, כי אנחנו יודעים שככל שיהיו פחות מסכים ומסכות ונהיה יותר שקופים וגלויים, נוכל לגעת בדברים בצורה אמיתית. טליה, מה אור הכי אוהב לעשות? אור בספר או אור האמיתי? לא, אור האמיתי, אור שלה. או לא קוראים לו אור, דרך אגב, אבל הוא האור שלי בחיים, כן. מה הוא אוהב לעשות? הוא מאוד אוהב לשחק בחוץ, הוא אוהב לרכב על אופניים, הוא אוהב לעשות דברים פיזיים. הוא אוהב לחשוב, הוא אוהב לעשות תרגילים בחשבון, בעיקר הוא אוהב לחיות. הוא ילד מלא חיים, וזאת המתנה הגדולה ביותר שקיבלתי.
טליה בירקן עם הספר מכתבים אל המלאך שלי, אור שלי. תודה רבה על הדברים האלה. עכשיו אנחנו יכולים לדבר על סדנה לנישואים.